כי כאשר אני הגעתי כבר לקומה 75, ונשארו לי 25 קומות להגיע אל הממד הרוחני, אל 100% פוטנציאל שלי, הקטע הזה הוא הטיפוס הקשה ביותר. מי כמונו יודעים שבהתחלה אנחנו טק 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 מדלגים, עד שפתאום האוויר בריאות שלנו נגמר, ועד שפתאום השרירים מתחילים להתאפס וכן הלאה. לכן בקומה 50 אנחנו צריכים עינות, להגיע לתודעת עינות שהיא תודעה שמימית. בקומה 75 אנחנו משיגים תודעה אוניברסלית שהיא תודעת אי-קיום. בתודעה הזאת אני מקבלת על מנת לתת. ולא רק אני מקבלת על מנת לתת, אני גם יודעת כבר שככל שאני אתן יותר, אני גם אקבל יותר. וברגע שהשגתי את התודעה האוניברסלית שנקראת רצון של מכלול, אין כבר לעצמי בלבד. אין כבר הרצון שלי מול הרצון של האחר, אלא יש מכלול של רצונות למען מטרה אחת, ולזה קוראים אחדות. ברגע שיצרתי את פלטפורמת התעופה הזאת, בהרבה יותר בקלות, אני פותחת את שער הגאולה, ונשאבת כמו אל תוכו שחור, אל הממד העוצמתי שנקרא הממד הרוחני. שהוא הממד שבו אני בעצם מממשת את 100% הפוטנציאל שלי. זהו הממד שבו כל סודות הבריאה מתגלים. זהו הממד שבו אנחנו למדים בכאן ועכשיו על סיבת תוצאה. כי בממד הרוחני אין את ההפרדה של זמן ומרחב כאשר אני מסתכלת על סיבה ותוצאה. אחד האתגרים אולי הכי גדולים שלנו בארציות זה לדעת האם כל מה שנזרע גם יקצור. אבל כשנגיע לממד הרוחני, הסכנות הזאת תיעלם. כי גם הזריעה וגם הקצירה יהיו אחד הם. והכל יהיה גלוי בפנים. ובעצם נחזור להיות שותפים בבריאה. המסע הזה של הרצון, של פיתוח כלי הרצון, מתודעה ארצית לתודעה שמימית, לתודעה אוניברסלית, וממנה לתודעה רוחנית, אני יכולה לתאר אותה טיפה אחרת עכשיו, והיא כמו גלילת פקעת חוטים. בעצם כולנו פקעת חוטים במכלול שלנו. בתוך הפקעת הזאת, כל 100% העוצמה הזאת שדיברתי עליה, העוצמה הרוחנית, עוצמת הבורא, נמצאת בתוך הפקעת הזאת. על מנת לחשוף אותה, אני צריכה לגלול את הפקעת לאט לאט. וככל שאני גוללת את חוט הפקעת שלי, מתגלים תכנים שצריכים להיות מטוהרים, מתגלים תכנים שצריכים להשתנות, מתגלים פנים שלי שצריכים להתאחד. וככל שאני פותחת ומעיזה יותר להתבונן בתכנים המתגלים, לתאר אותם, להעצים אותם, לאחד את הפנים שמתגלים, כך אני יוצרת אחדות גדולה יותר שמאפשרת ומקלה על הטיפוס שלי. המון פעמים אני גם נשאל, וואי, זו עבודה קשה וכמה עוד גלגולי חיים אנחנו צריכים לחוות עד שנסיים את כל התהליך הזה. חדשות טובות. בגלל שהתחלנו תוכנית אבולוציונית חדשה החל משנות ה-2000, כל התהליך הזה יכול להתבצע בחיים אלה. כולנו נשמות שבאנו מהעתיד, כפי שהסברתי בסרט הקודם, כדי לעשות את העבודה לא לאורך אלפי שנים, אלא בחיים הנוכחים בכאן ועכשיו. מאחר ואנחנו אנשים עוצמתיים ובאנו מהעתיד עוצמתי, אנחנו מסוגלים. אנחנו מסוגלים לגלול את פקעת החוטים שאנחנו, לגלות את הפנים הרבים שאנחנו, לתאר את התכנים שעד עכשיו קיבעו אותנו, ופשוט להתחבר אל הרצון הרוחני, שהוא רצון של עוצמה. המון עזרה אנחנו מקבלים בתהליך הזה. שערי שמיים נפתחו, ידע חדש מגיע. שימו לב כמה הרבה ספרי תקשור, כמה ספרים על הפיזיקה החדשה, על הביולוגיה החדשה, על הכימיה החדשה, על האדם החדש, על הפלנטה החדשה, נכתבו רק בשנים האחרונות.
אנחנו מומטרים אנרגיות סופר עוצמתיות, שנקראות דרך אגב אנרגיות קוסמיות, אנרגיות אומגה, שחודרות ישירות לתאים, פותחות את הצופנים האלה, מגללות בעצם את פקעת החוטים שאנחנו, על מנת לחשוף את אותם תכנים שדורשים תיאור, שדורשים איחוד, על מנת להאיץ את תהליך האבולוציה שלנו. ולכן הדבר המדהים הוא שאם פעם כדי להגיע לקומה נדרשנו ל1000 שנים, הרי כדי להגיע לקומה היום אנחנו נדרשים לשנה אחת בלבד. זה אומר ספר הידע. וככל שנאיץ את התהליך שלנו, אנחנו יורדים משנה לחודש ומחודש ליום, והשנה המדוברת ביותר, 2012, המשמעות אולי הגדולה ביותר שלה, זה לא רק ההתעוררות של התודעה אל עבר תודעה שמימית, כפי שתיארתי אותה, אלא המשמעות שלה היא שאנחנו נתחיל לחוות אבולוציה עם כל נשימה ונשימה, ואומר, ההאצה, האינטנסיביות, המודעות לכל מה שקורה לי, הולכים ומתעצמים. בפרק הראשון שסיימת, אמרת שאת ממשיכה בפרק השני מעבר לגן עדן. ולא הרגשתי כאילו שאנחנו מחוברים בפרק השני לנושא. תודעה שמימית, אותה תודעה של ממד 5, שאנחנו הופכים להיות בעינות, הופכים להיות גופים קריסטליים, זו תודעה שהיא כבר מעבר לגן עדן. כל מה שחווינו עד היום, דרך אגב, זו תודעה ארצית. גן עדן, להפתעתנו הרבה, למרות הדת שכל הזמן מבטיחה לנו גן עדן או גיהנום, היא כולו עדיין נכנסת לתוך הקונטורה של תודעה ארצית דחוסה. ותודעה שזה ממד 3-4 דרך אגב. גן עדן זה ממד 4. אבל אנחנו כבר עכשיו, כולנו במסע אל עבר ממד 5, שהוא מעבר לגן עדן, שהוא ממד של גופים קריסטליים, תודעת עינות, שהיא תודעה שהאגו חוזר בעצם לתפקידו כמשרת, והמהות שלך לוקחת את ההגה לחייך חזרה לידייך. ואני מאחל לכולנו לעבור את הנתיב הזה באמונה שזה הכל לטובתנו, הכל בעדנו, והאדירותנו רק מחכה מעבר לפינה. אז שיהיה לנו בהצלחה.